על הציבור. שנאמר על הצר הצורר אתכם, והריאותיהם בחצוצרות, כלומר כל דבר שייצר לכם, כגון בצורת ודבר והרבה, וכיוצא בהן זעקו עליהן והריאו. אומר הרמב״ם, כשכתוב בתורה על הצר הצורר אתכם, אסור להתבלבל. הכוונה היא לא רק למלחמה מול אויב, אלא גם לכל צרה שלא תהיה. כולל דבר וחרב ורעב. דבר נדמה לי מאוד אקטואלי, בצורה כזאת או אחרת. ולכן היה מקום לשאול, למה לא נתקע בחצוצרות? למה לא יתקנו לתקוע בחצוצרות? אני כבר לא מדבר על תענית, שתענית אולי לא מתאים, זה פוגע במערכת החיסונית, ושמעתי כבר הרבה הרבה רופאים שאומרים שלא ראוי לתקן תענית ציבור, אבל חצוצרות לכאורה לא קשור לעניין. חצוצרות לכאורה זה מצוות עשה מדאורייתא, להריע בחצוצרות בזמן שבה צרה על עם ישראל, צרה על העולם, לכאורה אין יותר מתאים מאשר לתקוע בחצוצרות עכשיו, לעשות מעמד, או לא עם 10 אנשים, אולי רק אדם אחד, לתקוע בחצוצרות. למה לא נוהגים את זה? אז המשנה ברורה כבר מביא את השאלה הזאת. המשנה ברורה בסימן תף קוף עין וב סעיד קטן א', שואל למה לא מצינו בדורות האחרונים שתוקעים בחצוצרות. ואז הוא אומר כמה תשובות. והתשובות שהוא אומר, כולם כמעט לא שייכות אלינו. הוא אומר ככה, שיכול להיות שהמצווה הזאת נוהגת רק בארץ ישראל, ולכן לא נהגו את זה בזמנו של המשנה ברורה. יש קצת בעיה, כי המשנה ברורה באמת היה חי באירופה, אנחנו חיים בארץ ישראל. אז אם כל הסיבה שלא תקעו בחצוצרות זה כי נהגו את זה רק בארץ ישראל, אז אנחנו בארץ ישראל. אחר כך אומר המשנה ברורה, אולי יכול להיות שזה רק כאשר ארץ ישראל תחת רשותנו. גם זה לא עולה לנו כל כך הרבה, כי היום ארץ ישראל תחת רשותנו, בלי להיכנס לשאלות פוליטיות מה זה רשותנו, אוקיי? ואז המשנה ברורה אומר תירוץ שלישי, אולי לא תוקעים היום בחצוצרות בגלל שזה דווקא כשהגזרה על רוב ישראל. אבל בגלות הגזרה היא על קהילה פלונית, על קהילה אלמונית, זה לא על רוב ישראל. נדמה לי שיש לנו דוגמה לגזרה שהיא ודאי על רוב ישראל, היא ודאי על רוב העולם. אז בכלל רוב העולם, רוב ישראל. אז כל אלה התירוצים של המשנה ברורה לא מסבירים למה אף אחד לא מרים את הכפפה ומציע לתקוע בחצוצרות. זה מצווה דאורייתא, מה לעשות בזמן צרה לעולם. אז נדמה, יש רב משה פיינשטיין שמדן בשאלה הזאת, והוא מציע תשובה מעניינת מאוד. התשובה שלו מבוסס על שאלה של המגיד משנה ברמב״ם. הרמב״ם בספר המצוות מונה מצווה אחת, כמצווה אחת, את שתי דיני תקיעה בחצוצרות. הדין לתקוע בחצוצרות קיים פעמיים. פעם אחת הוא קיים לתקוע בחצוצרות בהקרבת הקורבנות. יש מצווה לתקוע בחצוצרות על הקורבן, ויש גם מצווה לתקוע בחצוצרות על הקורבן בחגים, במועדים וכו', ויש מצווה לתקוע בחצוצרות בזמן צרה. הרמב״ם מונה את שניהם כמצווה אחת. אומר המגיד משנה, תמוע, למה הרמב״ם מנה את שתי המצוות כמצווה דאורייתא אחת? לכאורה זה שתי מצוות שונות. מצווה אחת זה לתקוע בחצוצרות בזמן שמחה, בזמן הקרבת הקורבן והחגים. ומצווה אחת הפוכה כמעט, לתקוע בחצוצרות בזמן צרה. למה זה מצווה אחת? למה זה לא שתי מצוות ברמב״ם? מכאן מציע רב משה פיינשטיין ועוד אחרונים לפניו לדייק שכנראה המצווה לתקוע בחצוצרות היא מצווה בחצוצרות. זאת אומרת, יש מצווה להכין חצוצרות בבית המקדש ולהשתמש בהם. מתי להשתמש בהם? בפעמיים שתי הזדמנויות, בזמן החגים ובזמן הצרות להבדיל. אבל המצווה היא להכין חצוצרות בבית המקדש. השימוש זה הדבר התפל המצווה. זאת אומרת, המצווה היא מצוות הכנת חצוצרות. ולכן מביא למשה פיינשטיין שיש ריטווה. שהריטווה אומר במסכת תענית שנהגו בצרפת שלא לתקוע בחצוצרות כי אין לנו היום חצוצרות. אומר למשה פיינשטיין, מה זאת אומרת אין לנו היום חצוצרות? מה הבעיה? אפשר להכין, אפשר להכין כל כך הרבה דברים. יש בעיה להכין חצוצרות? אין הלכה שהחצוצרות צריכות להיות קדושות או טהורות. אז למה שלא נכין חצוצרות? אומר משה פיינשטיין, זה הפשט.
כי ההלכה של לתקוע בחצוצרות זה ההלכה בחצוצרות של בית המקדש. זה לא התקיעה, זה החצוצרות. להשתמש בחצוצרות מיוחדות שמזמכינים לבית המקדש. וכל עוד לא ייבנה בית המקדש, אין לנו חצוצרות. לא שייך את המצווה לתקוע בחצוצרות. במילים אחרות, החידוש שמציע רב משה פיינשטיין, שזה לא מצווה בתקיעה, אלא זה מצווה בשימוש בחצוצרות המקדש. ותנאי בסיסי זה שיהיה לנו חצוצרות של בית מקדש, מה שאין לנו היום. הבעיה שהרעיון הזה, גם אם הוא יפה ולמדני ונשמע טוב, הוא לא מתאים לרמב״ם. כי מי שיסתכל בלשון הרמב״ם בכל המקומות שהוא מזכיר חצוצרות, הוא תמיד מזכיר שעיקר המצווה היא לתקוע בזמן צרה. עיקר המצווה זה לתקוע בזמן הקרבת הקורבנות. זה לא מצווה בחצוצרות, עד כדי כך שהרמב״ם בהלכות כלי המקדש, ששם עוסקים בכלים של המקדש, שהיה הכי טבעי להגיד, כלי המקדש זה חצוצרות, ומה עושים עם החצוצרות? כך וכך וכך. הרמב״ם אומר הפוך. צריך לתקוע על הקורבן, ובמה תוקעים? אז הרמב״ם אומר, איך עושים חצוצרות? סימן שלדעת הרמב״ם, עיקר המצווה זה לא החצוצרה, עיקר המצווה זה התקיעה. אז אנחנו חוזרים לשאלה, למה שלא נתקע בחצוצרות, בצרה מתרחשת עלינו ועל העולם כולו, ונקיים מצוות עשה דאורייתא, מצוות עשה שכתוב שזה מה שמושיע את עם ישראל. מה שמושיע את עם ישראל זה שהם תוקעים בחצוצרות, וראיתם בחצוצרות ונושעתם מאויביכם. למה לא? אז יש רי פרלה, שכתב פירוש על הרס"ג, על רב עובדיה יוסף, על הספר המצוות, סליחה, על הסמ"ג. הרי פרלה על הסמ"ג אומר דבר כזה, והוא מוכיח את זה מאבן עזרא, ואני לא רוצה להאריך בחלק הזה מעבר למידה, אנחנו רק מתנסים בזום, אז אני לא רוצה שזה יארוך מדי, אבל הרי פרלה מציע הצעה נפלאה, שבאמת סובר הרמב״ם שהמצווה ודאי היא בתקיעה ולא בחצוצרה. זאת אומרת, החצוצרה זה המכשיר איך לקיים את המצווה, אבל המצווה היא לתקוע. אלא מהי? למה תוקעים בחצוצרות בעת צרה? אומר הרי פרלה, והוא מדייק את זה מאבן עזרא, תוקעים בעת צרה כדי לזכור את הקורבנות ואת בית המקדש, ואת הזמן שעם ישראל כולו זכה לחגוג ולעלות לרגל לבית המקדש. זאת אומרת, מה מושיע אותנו מאויבינו? מה מושיע אותנו מהצרות שלנו? זיכרון בית המקדש, ואיך עם ישראל כולו עובד בבית המקדש ברגלים ומקריב קורבנות, זה מה שמושיע. לכן הרמב״ם מונה את זה כמצווה אחת. מה המצווה? המצווה לתקוע ברגלים בזמן הקורבנות שכל עם ישראל עובדים בבית המקדש. ואז בשעת צרה נזכרים באותה חגיגה ועבודה ציבורית משותפת בבית המקדש בהקרבת הקורבנות, וזה מה שזה עוזר להיבשה. יוצא שמצוות תקיעה בחצוצרות היא מצווה אחת עם שני חלקים. היא מצווה לתקוע בחגים, כדי שכל אחד בזמן הקרבת הקורבנות, בזמן שכל עם ישראל בירושלים מקריב יחד קורבנות, מביא את תודותיו ואת שלמיו ואת חטאותיו ואת קורבנות הראייה שלו, את הזמן הזה לתקוע בחצוצרות, כדי שיזכר משהו בזיכרון, שבזמן צרה נזכר בעבודה המשותפת בבית המקדש על ידי התקיעה בחצוצרות. למה הדבר דומה? למשפחה שיש להם איזשהו ניגון מיוחד, למשל בשולחן שבת, שההורים רוצים שהילדים ייקחו איתם את הניגון הזה, וזה יזכיר להם את בית אבא. מה מזכיר לנו את בית אבא שלנו? מה מזכיר לנו את בית המקדש בתפארתו? גם בשעת צרה, החצוצרות. והתקיעה בחצוצרות מטרתה להזכיר לנו את עבודת ישראל במקדש בתפארתו, ועל ידי הזיכרון הזה אנחנו נושאים. יוצא שמכאן קיום גדול למה שכותב הריב"ש בתשובה. הריב"ש בתשובה כותב שהדבר הגדול ביותר לעשות בזמן שיש מחלה בעולם, זה להרבות בתפילה בציבור. נורא והיום, נכון? להרבות בתפילה בציבור. למה? כי זה, לעניות דעתי, מזכיר לנו את מה שהחצוצרות אמורות להזכיר. איך עם ישראל כולו עובד יחד בהקרבת הקורבנות בבית המקדש, זה סגולה להיוושע. אז עכשיו כולם יכולים לפתוח זוג עיניים ולשאול, אז מה עשינו בזה שסגרנו את בית הכנסת? אם הסגולה להיוושע
זה לעבוד יחד, עבודת השם, מה שיש לנו היום במקום קורבנות, זה בית מקדש מעט שלנו, והעבודה הציבורית בבית המקדש המעט שלנו, זה מה שמושיע את עם ישראל בעת צרתו. מה עשינו שסגרנו את בית המדרש? מה עשינו בזה שסגרנו את בתי הכנסיות? נדמה לי, וזה הזכיר לי היום, וזה מעדד בראש שלי כל היום, דברים נפלאים של המשך חוכמה. המשך חוכמה שואל שאלה כזאת. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה שכל שנה שלא תוקעים לה בתחילתה, מראין לה בסופה. כל שנה שלא תוקעים בשופר בתחילת השנה, חס ושלום יהיה צרות כל השנה כולה. מראין לה בסופה. שואל המשך חוכמה, למה אנחנו לא תוקעים למשל בשבת? אם ראש השנה יוצא בשבת, אנחנו לא תוקעים בשופר. למה לא? לכאורה זה דבר מאוד מוזר. היה מקום לתקוע בשופר, מתורה, אין סיבה לא לתקוע בשופר. הסיבה שלא תוקעים זה גזרה, שמא יהיה מישהו שיטלטל את השופר, דל את עמוד ברשות הרבים. שואל המשך חוכמה, מה הפשט? בגלל גזרה, נבטל תקיעת שופר, כי אולי מישהו יטלטל דל את עמוד ברשות הרבים. בגלל זה נטלטל תקיעת שופר, ונגרום חלילה צרות לעם ישראל. כי כל שנה שלא תוקעים בתחילתה, מראין לה בסופה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו חוששים שיהיה איזה יהודי אחד שיתבלבל, יהודי אחד שלא למד טוב, רב אחד שיזכח בבית הכנסת להזכיר לכולם לא לטלטל את השופר, ובגלל אותו יהודי שחלילה יטלטל את השופר, אנחנו לא תוקעים בראש השנה, בשבת, וגורמים חלילה סכנה לכלל ישראל, כי מראים לה בסופה. אומר המשך חוכמה, זה בדיוק מעשה העקדה. מעשה העקדה של עם ישראל זה לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא תשמע. אנחנו יודעים שנתת לנו סגולה נפלאה איך לצאת זכאים בדין. אנחנו יודעים שנתת לנו סגולה נפלאה איך לנצח את הצרות בעולם. וזה לתקוע בשופר. אבל אנחנו מוכנים להקריב את הסגולה הנפלאה הזאת, בשביל שלא יהיה יהודי אחד חס ושלום שיפסיד את הראש השנה שלו. אז אנחנו כציבור מכריזים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא תשמע, אנחנו מכירים את הסגולה שלך. אבל שווה לנו לוותר על הסגולה שלך, בשביל שלא יהיה חלילה יהודי אחד שיפסיד את ראש השנה שלו, זה המשך חוכמה. ואני אומר רבותיי בדיוק אותו דבר, יש סגולה נפלאה מה לעשות שיש מחלה בעולם, יש סגולה נפלאה מה לעשות כשיש צרות בעולם, והסגולה היא להתכנס בבתי כנסיות ובתי מדרשות ולזעוק ולבקוע שערי רקיע ולהיזכר בעבודה הציבורית של כלל ישראל בבית המקדש. אבל אנחנו מוכנים לוותר על הסגולה הנפלאה הזאת כדי שלא יהיה חלילה יהודי אחד שיפגע פשוטו כמשמעו בגלל שלא ויתרנו על הסגולה שלנו. זה מעשה עקדה שאנחנו נקראים לעשות עכשיו. הוא מעשה עקדה קשה, אפילו קשה מאוד. אבל אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מכירים את הסגולה, אבל אנחנו מוכנים לוותר עליה כדי שחלילה לא ינזק יהודי אחד, שאנחנו חלילה לא נגיע לזה שלא נחלל שבת אחת, כדי שהוא יזכה לשמור שבתות הרבה כמו שהזכרנו כבר פעם אחת. ואת הסגולה הזאת אנחנו מוותרים כדי שחלילה לא ינזק יהודי אחד. ואחרי שהגענו למסקנה, ואחרי כל הבירורים עם כל הרופאים, ואני לא נכנס כרגע למה הרבנות הראשית אומרת או לא, בגלל השינוי המהותי בתקנות, שהשינוי בתקנות בא ואומר בעצם, עכשיו אנחנו מחריגים רק את בתי הכנסיות, בשום מקום אסור להתכנס, חוץ מבתי כנסיות, ובגלל שהתקנות אומרות שצריך לתאר את המקומות, ולחטא את הידיות, ולחטא את הסידורים, ובגלל הקשיים האובייקטיביים להאמין, שנצליח להתפלל בציבור בלי חלילה לעבור על מצב שאנחנו מסכנים ולו יהודי אחד, אנחנו מוותרים על כך בכאב לב, על סגולה נפלאה, ואני חוזר, כדי שלא ינזק יהודי אחד. זה מה שעומד בראש מעיינינו כרגע של כל אחד ואחד מאיתנו, ונדמה לי שההבנה הזאת של מה שאנחנו מקריבים, זה ההבנה החשובה ביותר שיש לקחת איתנו. כי אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אנחנו לא לגמרי מבינים. אנחנו רק יודעים שיש כרגע שעה שנדמה לי שגם אלה שמבוגרים ממנו לא חלמנו שזה יקרה.
לא זוכר מישהו שחלם שבמדינת ישראל יעשו כאלה הגבלות, או בכל העולם כולו. אתם בוודאי יודעים יותר טוב ממני מה קורה בארצות הברית, מה קורה בניו יורק, מה סוגרים, העיר ללא הפסקה, עם הפסקה, בלי הפסקה. והגענו למצב שברור שהקדוש ברוך הוא אומר משהו, וברור שאין לנו נביאים לספר לנו מה. מה עושים כשאין נביאים לספר מה? תכף נדבר. אבל לכן אנחנו סוגרים את בתי הכנסיות. דעקה. אני חייב להגיד משהו, משהו עדין, שאני רוצה להגיד את זה כאן בציבור מכובד, אני לא בדקתי כמה יש, 68 אנשים, ואני מקווה שהמסר מוקלט, אז הוא יעבור בצורתו. יש עדיין דבר אחד שנדמה לי שאנחנו יכולים לעשות, ואנחנו בשעות הללו מנסים לארגן אותו, אנחנו, אני אישית מנסה לצרף כמה שיותר רבנים לארגון הזה, אבל אני אגיד לכם את האמת, כל הגישה שלי הייתה לאורך כל הדרך, שמה שאני יכול להוציא לא לבד, אלא יחד עם קבוצת הרבנים של השכונה, זה מה שאני מעדיף לעשות, וכל מי שחיכה לתוצאות, כן סוגרים, לא סוגרים בסבלנות, שידע שזו הסיבה. אני מאמין שההחלטה של כל הרבנים ביחד תמיד יותר טובה, אבל במידה ונצליח, נצליח, במידה ולא, לא, אנחנו מנסים לארגן מצב, שאמנם בתי הכנסיות יישארו סגורים, ואנחנו קוראים לכל הציבור לא לצאת להתפלל במניין, בגלל הסכנה, ולו גם אם הסכנה היא סכנה ליחידים, לא לפגוע חלילה ביהודי אחד. עדיין, היות ויש ערך אדיר לתפילת הציבור בשעה הזאת, ויש ערך אדיר שמי שמתפלל ביחידות יכוון תפילתו עם הציבור, אנחנו שוקלים כרגע ובודקים אפשרות לארגן מניין אחד בכל תפילה, שיתכנס באחד מהגינות, אנשים שנרשמו והם קבועים לכך, כמובן נעדיף את האנשים שהם אבלים וצריכים קדיש, ואנחנו נפרסם באיזה שעה מתקיים המניין הזה, כדי שכל אחד בביתו יוכל לכוון את תפילתו בשעה שהציבור מתפלל. כי כתוב בחז"ל, שאם אדם חלילה לא יכול להתפלל עם הציבור, הוא מכוון את תפילתו לזמן של הציבור, חלק ממעלת תפילה בציבור עולם. יש רבנים שחוששים להגיד את זה, כי הם אומרים, הציבור לא מסוגל להבין, ואז יגידו, או, אם מותר מניין אחד בגינה ציבורית, אז אני חשוב לעשות מניין במקום אחר. נדמה לי שאנחנו ציבור מבוגר וציבור אחראי וציבור מבין, וכולנו רוצים לנסות לתפוס כמה שאפשר והשאריות הסגולה הנפלאה הזאת, ונדמה לי שהציבור שלנו מסוגל להבין. אין מניינים, לא בבתים ולא בביתי כנסיות בוודאי כי סגרנו אותם, כי המניינים קשה להשתלט בהם. אין מי שיכול לתקוע כף שבמניין של אנשים מזדמנים כל יום אנשים אחרים יחטאו כמו שצריך, אפילו הרב מרדכי אליהו שהתיר, הרב שמואל אליהו שהתיר מניינים בצפת, כתב שלא לקיים את המניינים אם אין ערבון ברור שאפשר לשמור על ההיגיינה עם כל הכללים. ואחרי שבדקנו את הכללים, נדמה לי שאין אפשרות לערוב לזה. אף אחד לא מוכן לקחת אחריות שנוכל לשמור על הכללים. אבל נדמה לי שאם נארגן 10 אנשים קבועים, שהם נמצאים בגינה ציבורית במקום שאין משטחים לגעת בהם, שהם יודעים מראש שהם אלה שבאים והם אחראים כל אחד אחד לשמור על המרחק ולשמור על ההיגיינה, המניין הזה לא פתוח לאף אחד אחר, זה רק כדי ליצור תפילה, שעה של תפילה בציבור, שבה כל אחד יכול לכוון את זמנו, את זמן תפילתו הפרטית, להצטרף למעלת הציבור, נדמה לי שנוכל להרוויח מזה הרבה. אם חלילה יתברר שהמניין הזה נפרץ והפך להיות אובר פרונקייט, שזה ודאי חומרות לא נכונות, אלא מי שמחמיר בזה הוא חסיד שוטה, אם נראה שהדבר הזה לא מצליח, אנחנו נבטל גם את זה, אבל אנחנו מנסים לארגן, כרגע מצורפים לזה אנחנו, הרב שינקולבסקי בבית כנסת שלו, מנסים לראות מי עוד מעוניין להצטרף, מניין אחד או שניים בפארקים בשעה קבועה בשחרית, אחד לערבית, אחד למנחה, שרק אנשים שנקבעו מראש, שהם יודעים שבאים לשם, וכמובן העדיפות תהיה לאבלים שחייבים בקדיש, שם גם יקראו בתורה שיש דעה בראשונים, שקריאה בתורה בציבור זה חיוב על הציבור ולא על כל יחיד, אז אם הציבור קורא, כולם יוצאים ידי חובה, ועל ידי זה נוכל לפחות להרוויח מעט מהציבור. הדבר נעשה בהתייעצות גם כן עם אנשי מקצוע בעולם הרפואה. אם זה יצליח, אני לפחות חושב שעשינו את המהירה והמיטב. אם נראה שזה לא מצליח, גם זה יתבטל. ודאי שלא פותחים את בתי הכנסיות. ודאי שאנחנו קוראים לציבור להדר, כי זה הידור מצווה, להתפלל בבית. זה מה שצריך לעשות בשעה הזאת.
אבל להשתדל לכוון את זמנו למניין השכונתי הציבורי האחד שיהיה קיים, בעיניי זה יהיה מעלה גדולה מאוד אם נצליח לעמוד בה. אני יודע שזה חילוקים קשים, ואני יודע ומכיר את החשש של רבנים נוספים בשכונה, שחוששים שהציבור לא יבין את החילוקים הללו, אבל נדמה לי שהאמירה היא מספיק ברורה, והציבור ציבור בוגר, ההידור והנכון הוא להתפלל בבית עכשיו. להתפלל בבית ולעשות את ההקרבה הקשה של הסגולה הנפלאה למען עם ישראל. זה נדמה לי מה שיש לנו עכשיו. אנחנו נפרסם בעזרת השם ברגע שהדבר ייסגר את השעות שיש את המניין הזה. אם יש מישהו עבר שצריך להגיד קדיש, מוזמן לפנות אליי כדי לראות אם אפשר להכניס אותו בעשרה הללו. אנחנו כמובן, אם יש יותר מעשרה, אני צריך לדאוג שמי שקודם זוכה, כן. אבל זה הכיוון. אנחנו מנסים לארגן את זה עכשיו ולשתף את כל הבתי כנסת בשכונה, לא יודע אם כולם ישתתפו, אבל גם אם לא, יהיה מניין בשעה מסוימת, שמי שירצה יוכל לכוון את זמן תפילתו לזמן תפילת הציבור, שזה מעלה נפלאה. אני מדגיש, לא פותחים את בתי הכנסיות. בתי הכנסיות סגורים, כי אין מקום להגיע להתפלל בציבור בבתי כנסיות. לימוד תורה, אותו דבר, אפשר ללמוד תורה בזום בעזרת השם, אני יודע, חושב שכולם כבר יודעים, שאוניברסיטת בר אילן פתחה את פרויקט השוק בחינם לתקופה הזאת, גם אוצר החוכמה פתח את אוצר החוכמה בחינם, אז כל מי שילך, מי שלא מצליח להגיע לזוון, אני מתנדב לשלוח את הלינק, אבל נדמה לי שאתם יותר טובים ממני במחשבים, כל אחד יכול לגשת ולבדוק, ואז יהיה לו את כל הספרים שהוא צריך בהישג יד, בלי חלילה ללכת למקום ציבורי לחפש את הספרים, זה לא הזמן לעשות את זה, הספרים יהיו נגישים לכל אחד במחשב, בזכות התרומה היקרה של שני הדברים הללו, שני הגופים הללו, כל אחד יוכל למצוא את הספרים בביתו על המחשב, זה תוכנות נפלאות מי שלא מכיר, גם פרויקט השוק, גם מוצר החוכמה, זמין עכשיו בחינם עד יעבור זעם. ועד רבה, יש עניין להרבות תורה, יש עניין להרבות בתפילות, אבל בבתים של כל אחד ואחד, לפי ההוראות בתוך הבית. כמובן שכאן באה השאלה, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מכאן? והתשובה, כמו שכבר כתבתי ואמרתי בתחילת דבריי, אני לא נביא ואני לא בן נביא. ואני לא מכיר נביאים שיודעים לענות. אבל יש מדרש נפלא. המדרש שואל, כן? המדרש אומר ככה. בעבר, כן? אדם עושה מצווה, נביא כותבה. עכשיו כשאין נביא, אדם עושה מצווה, מי כותבה? אלא מלך המשיח ואליהו כותבים, והקדוש ברוך הוא מסכים על ידם. מה הפשט של המדרש הזה? הפשט הוא כזה. פעם אדם ידע להעריך את מה שהוא עושה, כמה הוא משמעותי, לא משמעותי, הצלחתי, לא הצלחתי, על ידי נביא. שאול המלך חיפש אתונות, הלך לנביא. אז מי שרצה לדעת, אני מתנהג כראוי, הדברים שאני עושה ישפיעו לטווח ארוך, איך זה ישפיע על הילדים שלי, על הנכדים שלי, על המשפחה שלי, יכל להתייעץ עם נביא. היום אין נביא. איך אדם יודע, שואל המדרש, אם מה שהוא עושה משמעותי, נכון, בכיוון הנכון, איך הוא יודע? אומר המדרש, אליהו ומלך המשיח. ונדמה לי שאליהו ומלך המשיח זה שתי השאלות שתמיד אנחנו שואלים. אליהו הנביא משיב לבבות על בנים ולבנים על אבותיו. אליהו הנביא הוא זה שמקרב בבן אדם לחברו. כל מעשינו, אם אנחנו רוצים לבדוק האם יש ערך במעשים שלנו, האם אנחנו מתקנים נכון, צריך לבדוק אם אנחנו מרבים שלום בין אדם לחברו, האם אנחנו מרבים אהבה בין אדם לחברו, האם אנחנו מרבים חסד. אני מרגיש שאני משמש כהד לאנשים נפלאים לפניי שעברו את הדברים. זו השעה להרבות שלום בין אדם לחברו. זו השעה להרבות חסד בין אדם לחברו. אי אפשר ללכת לבקר אחד את השני. אבל אני אגיד לכם את האמת, אני לא אגיד למי התקשרתי היום לאחד האנשים המבוגרים בקהילה. ודיברתי איתו 6 דקות, אולי 5 דקות. הוא אמר לי בסוף, רבי, אתה לא יודע איזה כיף היה לדבר עם מישהו. אני כבר 3 שבועות לא יצאתי מהבית. אז אני בטוח שגם הנכדים שלו מתקשרים, וגם הילדים שלו מתקשרים. אבל אדם מבוגר שנמצא בבית לבד ומקבל טלפון, סתם מחבר, משכן, מה שלומך? איך אתה מרגיש? מה העניינים? מה אתה עושה? איך אתה מבזבז את הזמן שלך? או מבלה את הזמן שלך? או מנצל את הזמן שלך? אולי יש לך רעיון בשבילי מה אני יכול לעשות?
זה חסד קטן שכולנו יכולים להרבות אהבה בין אדם לחברו. אם עשינו בפורים משלוחי מנות להרבות אהבה, והשקענו בזה הרבה מאוד זמן, בימים הללו, אליהו הנביא כותבה, מי שמרבה אהבה בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין ילדים לאבות, אבות ובנים, זה התפקיד אולי שלנו עכשיו. אני לא יודע אם זה נכון, אבל אני בטוח שזה לא מזיק. וגם כן מלך המשיח. מלך המשיח שבא לתקן עולם, בא להפוך את העולם הזה להיות עולם טוב יותר, זה המחויבות של כל אחד ואחד מאיתנו. זה מילים גדולות, כי אני לא יודע לפרוט אותם לפרוטות מדויקות. אבל כמו שכתבתי, כל אחד צריך לחשוב על משהו קטן, שיכול להפוך את העולם הזה ליותר טוב. לעשות, לתרום לאחרים. לעשות משהו יותר טוב. אם להרבות תפילה, או להרבות עוד לימוד שהוא לא לומד, או להרבות משהו, משהו אחד קטן. נדמה לי שזה מה שהקדוש ברוך הוא מסכים על ידם, כמו שמסיים המדרש. אין לי תשובות טובות. אני לא חושב שלמישהו יש תשובות טובות, מי שכנה עם עצמו, מה הקדוש ברוך הוא באמת מתכוון פה. כולנו מרגישים שהקדוש ברוך הוא מתכוון למשהו. כולנו מרגישים שיש כאן משהו גדול, גדול, גדול. אני מכיר את כל אלה שמוצאים רמזים בפסוקים, וראיתי את התרגום יונתן שמצטטים, זה נפלא, זה נפלא. אני לא מאמין שזה דברי נבואה. אין לנו דברי נבואה, אבל יש לנו הרגשה. הרגשה שאנחנו צריכים לעשות משהו קטן, להפוך את העולם הזה ליותר קדוש וליותר טהור, ולהוסיף קידוש השם בעולם. במקום שיש חילול השם, צריך לעשות קידוש השם. ואנחנו יכולים לעשות המון קידוש השם בעולם בדברים קטנים, בדברים קטנים. איך הרמב"ם אומר, הקידוש השם הגדול ביותר, שבן אדם שלומד תורה מדבר בדרך ארץ, מסעו מתונו באמונה, הוא אהוב על הבריות, מה הבריות אומרות עליו? והוא זה שלומד תורה, מה נעים מעשיו, זה קידוש השם. טלפון אחד יכול לעשות קידוש השם. חשיבה אחת חיובית על מישהו אחר יכול לעשות קידוש השם. זה מה יש לנו. אנחנו נרבה בתפילה בעזרת השם, כל אחד ואחד בביתו. אני מפציר בכל לשון של בקשה, מהאנשים שבקבוצת סיכון, אני רוצה לספר לציבור, קיבלנו מכתב הרבנים מרדכי אלפרין, רב ראש, הרב דוקטור מרדכי אלפרין משערי צדק, שהוא ראש מכון פלק שלזינגר, שאמר הרבנים תפצירו, לא שומעים את הרב. This is, okay, here comes, זה פרזומי ניסה. אבל לא יכול להתחבר. האם זה קרה בגלל שאמרתי דברים לא נכונים, או בגלל שרוצים להסביר לנו ששיעור כזה זה לא במקום שיעור רגיל. אבל בכל אופן, אני רק אסיים ואגיד שבאמת בשעה הזאת אני מאחל לכולנו שהקדוש ברוך הוא ישלח בריאות בעולם, ושהתקופה הזאת תהיה תקופה קצרה ככל האפשר. אנחנו נמשיך להתקן בעזרת השם, וגם ננסה לעצור עוד מסגרות של שיעורים כאלה, מלבד השיעורים הרגילים, בוודאי בריאות. נצטרך, תקווה שלא נצטרך, ושיהיה לכולנו הרבה הרבה בריאות, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יראה לנו ישועות בקרוב. מה רצה הרב להציע? אני לא זוכר. לא, לא זוכר. בכל אופן, אני חושב שזה טוב. אחרי הקטיעה. בכל אופן אמרתי, לגבי המניין, אנחנו נעדכן מה קורה, אם יש מניין אחד שאפשר לכוון אליו את הזמנים או לא. בעזרת השם הדברים הללו ישלחו בעזרת השם, אני מקווה עוד הערב. הרב, שאלו שאלה אם אפשר לעשות מניין מבחוץ פתח ביתו של 10 משפחות מסביב. כל אחד עומד בחצר ביתו ו10 אנשים מתפללים ביחד. אני לא מוכן להוציא הוראה שככה להתפלל, זה לא פתרון. אם מישהו רואה שיש לו אפשרות כזאת, שכנים כל אחד אצל המרפסת וככה, ודאי אפשר להקל בזה מבחינת הלכתית, לא מבחינת בריאותית. אבל תעבור, אני חושב שזה על מה שמשובר, דרך האינטרנט, קשה לי לחשוב שזה נכון,
אנחנו כל הרבנים עכשיו יושבים על המדוכה לחשוב אם להמליץ על זה כבדיעבד או לא, נדמה לי שקשה. האם הרב שמע את צבי אסקוק, יש לי שאלה, מה הרב חושב על הפסק של הרב מלמד, המתיר מניין וירטואלי? אז בדיוק עכשיו אנחנו יושבים על המדוכה כל רבני השכונה ומנסים לחשוב לגבש דעה אחידה, אני קשה לי מאוד עם זה. אני אישית לא, אני לא חושב, אני לא יודע, לא מכיר בזה. סכנו אותי אחר כך, משהו אחר, כרגע לא מכיר. לגלית שלו. מציאות כמו שקדרנו אותה, במיוחד עניין שאפשר לבין ולבית השעות, זה המציאות הלכתחילאית עכשיו. אדם צריך להישאר בבית ולהתפלל, זה מה שצריך לעשות עכשיו את הנמר. תודה רבה לציבור, ואני מקווה שזה מוחלט, אז מי שירצה אחר כך ולא היה, יוכל לשמוע את זה בעזרת השם.